ועוד דבר אחד שמאוד מדאיג אותי בצד השני, זה שהיום העירייה מנוהלת על ידי רבנים. ואני חושב שרבנים אין להם מקום בעירייה. יש דת, גם אני עם כיפה, אבל יש דת, ויש רבנים, ויש תושבים, ויש עירייה. וסטטוס קוו צריך להישמר, ורצועת חוף צריכים לפתח אותה. ומי שרוצה לבלות בשבת, הוא יבלה בשבת ברצועת חוף. ומי שרוצה ללכת להתפלל, שילך להתפלל. אי אפשר לקחת את העירייה ולשים אותה תחת רבנים. זה מסוכן מאוד. מאוד, זה דבר מאוד מסוכן. ואלו דברים שאני חושב שמאז שעזבתי, התחילו לקרוא, אני ראיתי גם ב... כן, לצערי, אני ראיתי גם ברשימה שלהם. מופיע שם הבן של הרב ברדה ברשימה. לא, זה לא מקום, זה לא מקום להיכנס לשם. ואין לי בעיה עם רבנים, אני מכבד את כל הרבנים. בנים צריכים לעסוק בדת, להתעסק בדת, ומי שתושבים צריכים לתת להם, דרך אגב, גם שתדעו, גם מבחינת התורה, אסור לכפות דת על אנשים. זה אסור. פשוט אסור.